שלום, אני מנשה. בנגריה שלנו מייצרים ארונות מטבח, ארונות אמבטיה, ארונות קיר ועבודות בהזמנה אישית. הנגריה היא עסק משפחתי ותיק וידוע, עם מוניטין של שנים. אני נגר כבר יותר מ-40 שנה, ואת הנגריה אני מנהל יחד עם הבן שלי, ציון, גם הוא איש מקצוע ותיק. כל לקוח מקבל אצלנו שירות אמין, מקצועי ועם איכות ללא פשרות. אפשר לראות את זה בחומרי הגלם האיכותיים, בפרזול היוקרתי וכמובן במוצר הסופי. הניסיון הרב שצברנו עם השנים מאפשר לנו להבין במהירות את צורכי הלקוח ומאפשר לנו לתת אחריות בלתי מוגבלת על כל מוצר שיוצא מהנגריה. לפני ביצוע העבודה יכול כל לקוח לקבל סקיצה על גבי מחשב בכדי להמחיש איך תראה העבודה הסופית. תהליך ההכנה הזה בשילוב המוצר הסופי שאנו מספקים ללקוח מבטיחים את שביעות רצונו המלאה.